שלום וערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו. פרופסור עדה אהרוני, משתתפת פרויקט שפת הוויה, השיקה בימים האחרונים ספר מחקר חדש העוסק בתיעוד עקירת קהילת יהודי מצרים במחצית המאה ה-20. במפגש האחרון שלי איתה שוחחנו על כך. שם הספר, עידן הזהב של יהודי מצרים, עקירה ותקומה בישראל. והערב נראה לכם טעימה קטנה מהרעיון. צהריים טובים, ברכות על הספר החדש. תודה רבה. עידן הזהב של יהודי מצרים, עקירה ותקומה בישראל, שזה למעשה תיעוד של סיפור עקירת קהילת יהודי מצרים במחצית המאה ה-20. אז באמת ברכות. אני מאוד מודה לך. זאת עבודת של שנתיים ויותר, כן. של מחקר בטכניון, ומחקר בין 73 משפחות. שנעקרו ממצרים, ובעצם כל הקהילה נעקרה, הם היו 100,000 ב-48. היום נותר בכל מצרים 20 אלמנות מאוד זקנות בלבד, מתוך 100,000. כלומר, הקהילה כבר איננה. יפה. וזה ניסיתי לתאר. איך היא הייתה, מה קרה לה, איך הם יצאו, ואיך הם השתלבו כל כך יפה ותרמו לישראל.